הדודה מיכל, סיפור לילדים מאת מאיר שלו. מאיר שלו. עם ציורים מאת יוסי אבולעפיה. פעם הייתה ילדה בת 5. היו לה אמא ואחות, ושתי רגליים יחפות. ושיער שבשמש בער כמו אש. והיו לה דובי זקן וכדורגל ישן, וכמה ספרים ואבא גם. פעם הדובי היה שלו, אבל זה היה מזמן מזמן. והיה לה צחוק ענקי ורם, וכולם קראו לה מיכל, חוץ מאבא, שקרא לה שדה משחת, ופרה אדם. אמא כועסת, מיכל, כל היום לטפס, לרוץ בשדות, להרביץ לילדים, שוב נפלת מראש העץ, שוב קראת את הבגדים, די נמאס, אפשר להתפוצץ. שוב היא קשקשה על הארון, למה לא תשבי בשקט ותציירי לאימוש ציור נחמד בעיפרון? ומיכל? מיכל טיפסה על הברוש, ובדרך למטה פתחה את הראש. מיכל הרביצה בישבן של הילד הכי יפה בגן. מיכל זרקה ביצה על החתול של השכנים, ולאימוש היא ציירה ציור נחמד, אבל בליפסטיק אדום על הסדינים הלבנים. תראה לי. את זה לא הראו. למה? אבל רואים את החתול בוכה, כי זרקו עליו ביצה. יעל האחות של מיכל גדולה ממנה בהרבה שנים. היא לא דומה לה בכלל, לא מבחוץ ולא מבפנים. היא מנומסת והיא מלובשת, ונקייה ומסודרת. כולם קוראים לה יעלי, חוץ מאבא, שקורא לה הגברת. מאז שהיא נולדה, יעל היא נהדרת, אמא תמיד אומרת. ואז היא נאנחת, אבל מיכל היא לגמרי אחרת. תמיד עם גבס ועם יוד, חבורות וסריטות וברכיים פצועות. מי התחתן עם בחורה עם כל כך הרבה צלקות? ואבא צוחק, מיכל, בואי מכות. הנה צילומים מאלבום התמונות. יעלי במדים, חניכה מצטיינת בסיום קורס קצינות. הנה עוד תמונה מליל הסדר. מכבי האש מורידים את מיכל. אבל ליל הסדר עוד מעט. נכון. בגן שלי. מכבי האש מורידים את מיכל מהגג. וכל הדודות כועסות ירסה לכולם את החג. הנה תמונה של חתונה. יעל כל כך יפה בסמלתה הלבנה. עם הבחור שלה, המוצלח, הגבוה, היפה, החכם, כולם קוראים לו תומר, חוץ מאבא שקורא לו החתן. אבא, תמיד לא קורא חתן, לא קורא... הגברת? הגברת? לא, לא. לא הוא קורא ילדת פרה? כן, נראה לי גם. פרה אדם. איפה הילדה הגדולה? יעל? כן. הנה כאן, היא מתחתנת עם בעלה. ולילה היא קוראת... ואיך הוא קורא לה? הגברת. הגברת. ותכף ומיד אחרי חצי שנה נולדו לה תאומים אחו וים. ומיכל בת 5, בסך הכל ילדה, פתאום נעשתה דודה. אמא צלצלה לכל העולם וסיפרה את אותם הדברים לכולם. כן, אני סבתא, אחו וים, 2 קילו ו-200 גרם. אני ויעלי בחרנו את השמות, אחו יהיה רמטכ"ל וגם ים ישבור לבבות. ולמיכל היא אמרה, אני מאוד מקווה שתדעי להתנהג כמו דודה טובה. שימי לב, דודות לא הולכות מכות, דודות לא זורקות ביצים. דודות מתרחצות פעמיים ביום, דודות לא מטפסות על עצים. מיכל התיישבה וחשבה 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 וחשבה. הקהל צוחק, תראי. ובסוף היא החליטה להיות דודה טובה. אפילו שזה קשה, אפילו שצריך להשתנות, כי יש ילדות שנולדו דודות, ויש דודות שצריכות ללמוד. אבא תראי, עכשיו הוא לא מח... הוא לא צוחק כי היא מנזקת אותו. בשמלה מגוהצת ובנעליים ורודות, היא לקחה שיעורים מכל הדודות. אצל הדודה חיה, היא למדה איך לתת נשיקות רטובות. אצל הדודה נחמה, היא למדה איך לצבוץ. לא ככה, מיכל, שימי לב, תופסים את הלחי בין שתי אצבעות ואז להדק ולסובב.
וברגע שזה הכי כואב, לשאול את הילד את מי הוא הכי אוהב. וכך בכל אירוע משפחתי, חתונה, בר מצווה, גירושין ובריתות, כל הילדים שיחקו מסביב והדודה מיכל ישבה בשולחן הדודות. אמא, הנה היא. לדודה שרה כל הידיים כואבות. איפה היא? זאת שכואבות לידיים? כן. אני אתחזו אותי. הדודה חנה אומרת, אסור לבקש טובות. איפה? איפה הדודה חנה? כן. בטח זאתי. לדודה רחל אף פעם אין זמן. לדודה מרים ברח הסידן, אין יודע לאן. מה זה סידן? סידן זה מה שיש בעצמות ועושה את העצמות חזקות. יצא. חוץ מאבא שאמר שהסידן שלה עבר ישר למוח של הדודה תמר. הדודה צילה והדודה פנינה לא מדברות עם הדודה מינה. הדודה שולה מראה את הורידים וכולן ביחד מרחלות על הדודים. איפה היא? הנה הדודים. על הדוד מיקי שכל הזמן... למה? מה? כאן זה שורה של בנות, כאן זה שורה של בנים? בדיוק. אז למה כאן יש בעת אחת? לא יודע, בואו נמשיך לקרוא ואז נראה. על הדוד... את רוצה לראות מה בהמשך? לא. מה, סיימתי כאן? לא. אבל אני לא אוהבת החלק הזה. את כל הדודים חייבים להקריא, אחרת לא נדע מה הסיפור. את לא אוהבת החלק של הדודים? אז אני אקריא אותו מהר. כן. על הדוד מיקי שכל הזמן שוכח, על הדוד אלי שלא מודה שהוא קרח, ועל הדוד יעקב ששוב לא הביא מתנה, על הדוד אהרון שקר בחברון ושר את התקווה מתוך שינה. ואז הן מקרבות את הראשים ולוחשות, שהדוד אפרים לובש סמלות, שהדוד יוסי נעלם בלילות, שהדוד מאיר חושב שהוא בחור צעיר, והבעיה הכי קשה היא הדוד יהושע שכל שנה מופיע עם דודה חדשה. מה זאת? כן, בדיוק. מה זאת יהושע? בדיוק, זה יהושע. וכולן משבחות ומציינות את מיכל שהיא דודה כל כך מוצלחת. ושוב היא כבר לא הפרא אדם וגם לא השדה מן השחת. עכשיו היא הדודה של אחו וים ויש לה מהם הרבה נחת. היא אומרת, ברוך השם, הקטנים גדלים, וגם אלה החיים, ומה לעשות? ובמקום לטפס על עצים, עכשיו היא נותנת עצות. שנה שלמה עברה ומיכל כבר בת שש. דודה גמורה ושערה כבר לא בוער כמו אש. והיא מנשקת את אחור הטוב, וצובדת את ים בלחיים, והיא אומרת, נו טוב, וצובלת על הידיים. ועושה פרצופים ותנועות של דודה, ואומרת שהכל היה אחרת כשהיא הייתה ילדה. אבא נבהל, את כבר לא אותה מיכל, עוד מעט תופיעו גוט, בוועד למען החייל, וכמעט התחיל לבכות. איפה השדה שלי שהלכה איתי מכות? איפה הפרא אדם שטיפסה על הגגות? איפה הצחוק שלה המתגלגל הענקי וגם אמא פתאום ננחה וכריחה שהיא קצת מתגעגעת למיכל ההיא? ומיכל, גם לה זה לא קל. בלילה בלילה ההורים נוחרים, רק היא והדובי לגמרי ערים. ובלילה בלילה, בכל הלילות, הרוח בעצים קוראת לה לעלות. בריח של שדה אז מתגנב כמו זיכרון, ומטפס ומתיישב על עדן החלון. והיא חולמת סלע וקוצים מתחת לרגליים היחפות. והיא נזכרת בפרחים, בסתר נרקיסים ורקפות. והיא קופצת בין סלעים ואל תוך צינת השלוליות. והיא מיכל של אז, והיא מיכל של שם, ומרגישה את שערה, והוא אדום, בוער וחם. ונרדמת כמו מיכל ההיא, השדה מן השחת והפרא אדם. וכך עבר הזמן לאט לאט, כי כך חולף הזמן כשאנחנו ילדים, לא קופץ כמונו, לא רץ, לא עץ, רק שט, כמו עלה במים השקטים. ואמא היום אחד אמרה, נמאס, בתור דודה את ממש טובה, אבל בתור את נראית לי קצת עצובה. ולטפה ונשקע, ואמרה לה, מיכל, את לא אותה ילדה בכלל. אולי תלכי כבר לשדה, אולי תיפלי מאיזה עץ. עוד מעט תשכחי איך לרוץ ולקפוץ ולטפס. נכון מאוד, כך אבא קרא, אני רוצה את השדה שלי בחזרה. חיבקה מיכל את אמא שלה, זרקה מהר את השמלה, חלצה את שתי הנעליים ונשארה במכנסיים. את אבא לרצפה הפילה וצעקה, אתה נכנע? והוא מסכן אמר שלא, ותכף הוא מיד חטף מנה. ואז את אחו ואת ים לקחה בעגלה אל השדות, מלוכלכים חזרו שלושתם, שרוטים ומרוחים בבוץ. והגברת יעלי ותומר החתן ואבא ואמא והדובי גם, פרצו בצחוק גדול ורם, לא הייתה כדודה מיכל מעולם. יש דודות שמנשקות
ודודות שצובטות, דודות שקונות מתנות ודודות שלא מביאות, דודות מחייכות ודודות חמוצות, דודות שמנות ודודות... תראה, יש לו חי ביד. ממש. יש להם כזה. ודוד גבס, זה שלושתם יש גבס. דודות... למה? כי הם נפלו, הם עושים שיגועים ונפלו. יאללה. דודות שמנות ודודות רזות, אבל דודה שד משחת, דודה פרא אדם, רק לאחו ולים יש דודה כזאת. החזרת את המפוחית? כן, אני רוצה ככה. תנגני. מרגש.